שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עד השעה 7, עם כל ענייני היום פותחים עם הכותרות. מפת תחלואת הקורונה ממשיכה להדאיג, אמש הובחנו קרוב ל-8,000 בני אדם עם נגיף הקורונה, בעוד 6 שעות תיכנס ישראל לסגר מלא. אחרי מסרים מורפלים, הרב קניבסקי מורה היום על סגירת תלמודי התורה עם מחלת הסגר המהודק הלילה למספר ימים, לכמה ימים ננסה לברר. סערה בעולם לאחר שאלפי תומכי טראמפ, ביניהם חמושים, השתלטו על הקפיטול אתמול בעת כינוס הקונגרס שנועד לאשר את הצבעת האלקטורים ואת ניצחון ביידן. מתיחות עם סוריה, אמש שוב תקיפות המיוחסות לישראל, הן באזור דמשק והן בגולן הסורי. וגם הלוחמים שדורשים לקבל את מענק ממדים ללימודים ללא תנאים, הם יהיו איתנו כאן בהמשך. הלילה בחצות ישראל תיכנס לסגר, אמש הובחנו 7,820 בני אדם בנגיף הקורונה, זה יהיה סגר מוחלט, סגירה מוחלטת של המשק, המסחר ומערכת החינוך. מצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב ביטל. כן, אז בעוד 6 שעות מתחיל הסגר המהודק. כן, האמת היא שאני רוצה לסייג, נכון שזה סגר מהודק, ולמעשה יש בעיקר יציאה, איסור יציאה מהבית, למרחק יותר מאשר 1,000 מטר, או איסור שהייה בבית של אחר, אבל למעשה אם תבדקי ותראי כמה מוחרגים, יש לפחות 2 מיליון אנשים בישראל שיוחרגו מהסגר הזה, שלל מקצועות התעסוקה הותרו ונפתחו, יישארו פתוחים, לא לקבלת קהל, אלא לעבודה השוטפת, גם חנויות יוכלו לתת שירותים משלוחים, כך שלמעשה עיקר הסגר, אם תרצי, זה בקרב הילדים, תלמידי מערכת החינוך, אולי ההורים והמורים שלהם, כמובן, ואולי חלק מההורים שיצטרכו לשמור עליהם, שלמעשה אולי, את יודעת, היה לי קצת ביקורת על איך ייתכן שזה סגר עם 2 מיליון אנשים, שזה כמעט שליש שנשארים לא בסגר וממשיכים לעבוד כרגיל, אולי כי זה הפתרון אולטימטיבי, אנחנו רואים לאורך החודשים האחרונים שברגע שנסגרו בתי הספר, נסגרה מערכת החינוך, זה מה שהוביל לירידה בתחלואה, כך שבעצם אנחנו צופים וצפויים כנראה לראות ירידה בתחלואה. וכשאתה אומר יאיר 2 מיליון אנשים, זה אומר שמה, שיש יותר בתי עסק שיהיו מוחרגים, יחשבו כחיוניים, מה שלא ראינו בסגר הראשון? למעשה אנחנו מאוד דומים לסגר הראשון והשני, בתי עסק, הפעם לדוגמה אולי נגיד עורכי דין, 70,000 עורכי דין, כל בתי המשפט, כל השופטים, כל העובדים מערכת המשפט, ממשיכים לעבוד כרגיל, יש שטוענים במערכת המשפט שמדברים איתי ואומרים על רקע דיקי נתניהו, ביום שלישי אני מזכיר לך, ראש הממשלה נתניהו אמור להתייצב לראשונה על שולחן, על ספסל הנאשמים, ובכחול לבן כמובן שמחזיקים בתיק המשפטים לא רוצים לתת לו לפספס את ההזדמנות של התמונה הזאת, ולכן במשך ימים האחרונים פעלו כדי לא להחריג את בתי המשפט, כדי להחריג את בתי המשפט מהסגר. בסופו של דבר היום איזשהו דין ודברים יאפשרו לבתי המשפט לשבוט, למעט שופטים שיבחרו להמשיך את הדיונים כרגיל. כן. ככל הנראה השופטי נתניהו ימשיך לקיים את הדיונים כרגיל, ימשיכו, אבל בכל אופן גם סקטור עורכי הדין יוכלו להמשיך לעבוד כרגיל. מדובר בקרוב ל-100,000 איש, בנוסף לעובדים, לאנשי מערכת המשפט. כך שיש המון המון חורים בסגר הזה, אבל עדיין הרעיון המרכזי שלו הוא שלא יענו לאן לצאת חוץ מאשר למקומות העבודה. רק מהבית לעבודה וחוזר חלילה, הילדים יהיו בבתים וגם המורים. כן, ואולי נקודת האור של היום, משלוח חיסונים של מודרנה הגיע לישראל. כן, האמת שזה גם קצת מורכב יותר, כי אנחנו זוכרים, יודעים שעכשיו מתחיל ביום ראשון הקרוב, במוצאי שבת למעשה, מתחיל המבצע, השלב השני של מבצע החיסונים הראשון, כאשר אותם קרוב ל-2 מיליון בני אדם שקיבלו את המנה הראשונה צריכים לקבל את המנה השנייה, ויש כאן מבצע רגיש, כי צריך לוודא שאותם אנשים שקיבלו את המנה הראשונה לא יקבלו מהחיסונים של מודרנה, למרות שהמדיניות במשרד הבריאות אומרת שלא יקרה כלום, או שאפשר לגלות סלחנות כלפי חיסון שני במודרנה ולא בפייזר, כי הם עובדים על אותו mRNA, אם תרצי, אבל בכל אופן בישראל כמובן שהמאמצים יהיו לתת לאותו אדם את אותו חיסון של אותה חברה, תראה לעצמי שזה יהיה מורכב יותר כעת שיש חיסונים משתי חברות שונות. כן, כשבינתיים לפי משרד הבריאות 70% מבני ה-60 התחסנו, גם נקודה מעודדת מאוד.
בשורה נהדרת. אנחנו יודעים שמשם מגיעה התחלואה הקשה, משם מגיעה התמותה הקשה ביותר, המשמעותית ביותר, 70% מכלל הקשישים, הבני ה-60 ומעלה, אפילו לא הקשישים, זה באמת בשורה משמחת מאוד. גם אנחנו יודעים שיש לא מעט צעירים שזכו לקבל מן ההפקר, זכו לקבל חיסונים. יש גם צוותי הוראה, שזה גם בשורה שיצא היום, שצוותי הוראה בהתחלה של החינוך מיוחד, ובהמשך כלל מערכת החינוך יקבלו חיסונים כעת בתיעדוף השני, כך שבאמת המבצע הזה שמגיע והולך לתפוס יותר תאוצה עם החיסונים של מודרנה, צפוי באמת להכיל יותר אוכלוסיות נרחבות מאשר המבוגרים והחולים. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. בשורות טובות. בשורות טובות. אנחנו עוברים עכשיו אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו. אנחנו רוצים להבין איך הולך להיראות הסגר הזה, מה עם המחסומים, עד כמה הסגר מהודק, מה הצופים בבית צריכים לדעת. כן, אז מבחינת ה... קודם כל אנחנו באמת נכנסים לסגר. עד עכשיו מדינת ישראל לא הייתה בסגר, ומהיום בחצות באמת יחזרו מספר יחסית קטן של מחסומים בכבישים הבין-עירוניים. מבחינת המקומות, הירושלמים מכירים כבר את מחלף עין חמד, באיילון כמובן יהיה במחלף גלילות, מחלף ינאי, גם מחלף אשדוד ועוד מקומות מרכזיים. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שכרגע לא מסתמן שיהיו מחסומים בתוך הערים, גם לא בתוך הערים הגדולות. הממשלה כן רוצה לבדוק את טענות האזרחים, ורק אז באמת אולי להגביר אכיפה בתוך הערים עצמם. מבחינת כנסות, מי שיפר התקהלות, זאת אומרת כל אותם עסקים שירצו לפתוח בניגוד אל ההנחיות, צפויים להיכנס ב-5,000 שקלים, היא עטיית מסכה עדיין יישארו על 500 שקלים, והיא הוראה אחר מילוי הוראת שוטר, התקהלות אם תרצי בלתי חוקית, 1,000 שקלים קנס. כן, כשגם נקודה מעניינת היא שאחרי דין ודברים עם הרב קניאבסקי, הוא מורה על סגירת אותן מוסדות תלמודי התורה למספר ימים. כן, למספר ימים, לאחר באמת שיחה בין ראש הממשלה נתניהו לבין הרב, הוא החליט באמת להנחות את ציבור קהל מאמיניו, באמת כמו שהוא הגדיר את זה, כרגע אנחנו נעצור את הלמידה, כי באמת התחלואה חמורה, הוא אכן צודק, התחלואה היא באמת חסרת פרופורציות היום במדינת ישראל. ועוד נקודה מעניינת בהמשך למחסומים, 0 מחסומים ביהודה ושומרון, זה משהו שאנחנו ככה ראינו, והאזרחים שם כנראה לא זכאים שמשטרת ישראל תבצע שם אכיפה, תמוע מאוד, כל המחסומים פשוט מחוץ לגבולות יהודה ושומרון. מעניין, מעניין מאוד. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. בשמחה. תודה. עכשיו אנחנו למאומות אמש בוושינגטון ולסערה שהתחוללה בעקבותם, אחרי שאלפי תומכי טראמפ, ביניהם 50, השתלטו על הקפיטול אתמול בעת כינוס הקונגרס שנועד לאשר את הצבעת האלקטורים ואת ניצחון ביידן. מצטרפים אלינו 2 בעניין הזה, איתן קושניר, יועץ המפלגה הדמוקרטית בישראל, ואמיר שניידר, יועץ המפלגה הרפובליקנית כאן בישראל. שלום, אלן, ערב טוב. שלום, טוב. נתחיל אולי איתך, אמיר, האם נחתם הגולל על כהונה של דונלד טראמפ ב-2024? אני חושב שזה פגע מאוד במפלגה הרפובליקנית. אין ספק שגם אני, כשאני מסתכל על המראות האלה של האלימות, אני הזדעזעתי. מצד שני, אין לי ספק גם שהם להגדיר את אותם פורעים כרפובליקנים, זה פשוט ביזיון. הם לא רפובליקנים, הם פורעי חוק, הם אנשים בזויים. בדיוק כמו שאני בטוח שידידי פה לא יגדיר כדמוקרטים את כל אותם פורעים כביכול דמוקרטים מאנטיפה שבזזו ושיתקו ערים שלמות כן, במשך למרות חודשים. למרות שיש ביקורת מאוד גדולה כלפי הנשיא טראמפ, ואולי בצדק, על העובדה שהוא לא הוריד את שוך הלהבות. כלומר, הוא כתב, הוא שוב כתב, גנבו לנו את הבחירות, אבל בבקשה אל תתנהגו כמו שהתנהגתם. כלומר, אולי הוא היה צריך להיות תקיף יותר. אני היום בבוקר, אני זוכר שאמרתי לחברים שלי, אותי לימדו מאז שאני קטן, שאדם חכם לא נכנס למקומות שאדם פיקח יכול לצאת מהם. אז אין ספק שזה לא היה חכם להביא את האנשים לשם, לא בגלל שהעניין של המחאה, העניין של המחאה הזאת זכות דמוקרטית שחקוקה בחוקה של ארצות הברית. ואנשים באו למחות, ועובדה היא שמתוך המאות אלפים האלה שהיו שם, היו כמה מאות של פסיכופטים, פשוט אנשים פסיכופטים שהחליטו
לקעקע את כל הנושא הזה של המחאה הלגיטימית שהייתה שם חוץ מהם. כן. ואותם אנשים צריך להוקיע אותם בצורה הקשה ביותר, ואני מאמין גם שכל המפלגה הרפובליקנית, וראו את זה, החל מסגן הנשיא פנס, ועד לשלל הסנטורים וחברי הקונגרס, פשוט הוקיעו את הפעולות האלה. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, איתן, אנחנו רואים עכשיו את רשתות המדיה החברתית, פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר, מחליטות לחסום את דונלד טראמפ עד הבחירות. כלומר, אם אתמול הם אמרו, אנחנו מקפיאים את החשבונות שלו ל-12 שעות, עכשיו הם מודיעים, אנחנו חוסמים את הנשיא טראמפ למעשה עד הבחירות. האם זה צעד הגיוני בעיניך? תראי, חופש דיבור זה חופש דיבור. שאלה לאן לוקחים אותו. ואנחנו ראינו איך חופש הדיבור בארצות הברית, על ידי האזרח מספר אחד שלנו, לאן חופש הדיבור הזה לקח. לאיפה הוא לקח את המדינה. אני רוצה דווקא להתייחס קודם לדבריו של אמיר לגבי איפה תהיה המפלגה הרפובליקנית. ואני דווקא חושב שהמהלך הזה הציל את המפלגה הדמוקרטית, הרפובליקנית, סליחה. אני כבר חודשים אומר שאחת הבעיות הגדולות של המפלגה הרפובליקנית, שיש לה עצם בגרון, שהוא נקרא דונלד טראמפ. ולקח להם הרבה זמן, ואפילו אמרתי את זה למרק זל, שהוא היושב ראש של המפלגה הרפובליקנית פה בישראל, אתם פשוט צריכים להתנקות מהבן אדם הזה. איכשהו אני לא יודע. עכשיו, הוא סירב לעשות את זה, לא מרק, אלא דונלד טראמפ, סירב להתנקות. ואתמול הוא סוף סוף נתן לכל הרפובליקנים, לרוב הרפובליקנים, למעט אולי שבעה, לרדת מהעץ שהם היו עליו, שהם היו תקועים עליו 4 שנים, ומה-21 לינואר, כן. הם יוכלו סוף סוף לשקם את המפלגה שלהם. תשמע, אבל אנחנו כישראלים, אין לנו על מה להתלונן. כלומר, מבחינתנו היה הנשיא הכי אוהד לישראל, כל הדברים שהוא עשה למעננו, אפשר להתווכח על מה קורה שם בארצות הברית, ועל הדרך שבה הוא ניהל את המדינה, אבל מבחינתנו היה מדהים. אז אולי מזל שאזרחי ישראל לא מצביעים עבור מסיר ארצות הברית, אחרת אולי התוצאות היו טיפה אחרות. כן. אבל הסוגיה היא לא סוגיית ישראל. שוב, אנחנו יכולים לראות קו, לצערי הרב, קו ארוך, שהוא לא התחיל אתמול. הוא התחיל לפני 4 שנים. הוא התחיל גם בדרך שבה דונלד טראמפ דיבר על המתחרים שלו, על הילרי, ואחר כך על כל מי שעמד בדרכו. עכשיו, אם אנחנו רואים את ההשתלשלות של הקדנציה הזאת, של 4 שנים, אנחנו רואים דרדור מתמשך והולך והולך, ונקודות השיא שלו זה שרלוטסוויל. אז מה שאתה אומר בעצם זה שמה שהביא להידרדרות או למצב הזה שם בארצות הברית היא דונלד טראמפ? כלומר, לא היה איזה משהו חברתי מבעבע שם בחברה האמריקנית? אין לנו מספיק זמן לדבר על החברה האמריקנית. כי ראינו את הבזיזה של החנויות, וראינו את ההפגנות של Black Lives Matter, וממש, כאילו ראינו את האלימות ברחובות. אין לנו מספיק זמן לדבר על החולים שנמצאים בחברה האמריקאית. ביזה זה לא משהו חדש. ביזה גם היה שרודני קינג נהרג, או שאלה שהשוטרים בלוס אנג'לס שהרגו את רודני קינג ולא הורשעו על ידי בית משפט בלוס אנג'לס, הייתה ביזה, וביזה קשה. אז בוא לא נגיד שרק פוליטיקה... הלכת 30 שנה אחורה. לא, אני רק אומר, אני מנסה למה... אין ספק שבשנים האלו היה משהו שלא היה קיים קודם. מה שאני מנסה למה... וזה התחיל דווקא כשטראמפ ניצח, והדוגמה פה הייתה שהראשונים שמחו בביזה והפגנות, היו דווקא החבר'ה הדמוקרטיים, שאחרי שטראמפ נבחר, אם תזכור, היו מקרים הרבה יותר קשים מה שהיה. מה הבעיה פה? הקפיטול, שהוא כזה סמל, הרי היו מקרי ביזה וטרור גדולים, פי מאות ממה שהיה עכשיו. פשוט, הם היו כנראה חכמים, או אני לא יודע, או בעלי מזל, ולא עשו את זה בקפיטול. זה ההבדל היחיד. ולא הייתה כזאת עם מחאה גורפת. איזה, מה קרה? טוב, שוב, אני לקחתי את רודני קינג כדוגמה לביזות. לאו דווקא לתופעה פוליטית. אבל גם צריך לזכור שגבעת הקפיטול זה קודש הקודשים. זה סימבול, אני אומר, בגלל שזה סמל. נכון, נכון, אני מסכים איתה. היום בדרך לכאן לאולפן, שמעתי את אחד ערוצי הרדיו, לא נזכיר את שמם, מדברים על כך שפעם פה בארץ, בשנות ה-50, הייתה הסתערות על הכנסת בגלל נושא השילומים. אוקיי, שזה הפעם היחידה, וזה אני... נכון, נזרק רימון, נכון. קשה מאוד להיכנס לכנסת היום, זה בלתי אפשרי. אוקיי, אז אני לא רואה, אני להגיד לכם את האמת, מאוד הופתעתי. הופתעתי ולא הופתעתי. ובסופו של דבר, הופתעתי מזה שבסופו של דבר, ברגע שרודי ג'וליאני אומר, עלי קרב, בסופו של דבר, זו היה קריאה שלו, עלי קרב. אז מה יעשו האנשים?
ישבו, הלכו לסטארבקס וישתו מוקה קפוצ'ינו? לא, באמת. אז הם עשו את מה שאמרו להם לעשות. ומי אמר להם לעשות את זה? אמר להם הנשיא, הבן שלו והעורך דין שלו. מה הם אמרו אבל? מה הם אמרו? הם אמרו ללכת למחות מול הקפיטול. הם לא אמרו. עכשיו עוד פעם, אתה יודע מה? אני מוכן ללכת לכל דבר. מה שמפריע לי בעיקר בכל המהלך הזה של 4 שנים וגם לפני זה, זאת הצביעות. מה שמפריע לי זה איפה ואיפה. תוריד את זה, אנחנו נדבר פה בשולחן ריק ונדבר, כי אני אומר בגאווה שמה שקרה אתמול לא צריך לקרות, ושזה ביזיון. אבל אני לא שומע את אותם אמרות מהצד הדמוקרטי, וזה מפריע לי בכל 4 שנים. לא שמעתי אותם אומרים, חבר'ה של אנטיפה, אנחנו מוקיעים אתכם. אל תקראו לעצמכם דמוקרטים, אל תתמכו בג'ו ביידן, זה לא נאמר. ובגלל זה זה מפריע לי שכשהרפובליקנים לא אומרים משהו, פתאום, וזה אפילו לא הרפובליקנים, זה בן אדם אחד. נפל דבר בארצות הברית ואתה אפילו התייחסת לזה. בסימבוליות. לא הרבה יותר מסימבוליות, סלח לי. אבל כשאנשים פושטים על מה שאמרת, על קודש הקודשים של הדמוקרטיה האמריקנית, ויושבים על הכיסא של נשיא הסנאט, ונכנסים למשרד של הזה, אני אומר שמזל שהמשטרה או המאבטחים הוציאו את כל חברי הבתי הנבחרים בזמן מהמקום הזה, כי לך תדע מה היה קורה אם האנשים האלו היו נפגשים בחבר קונגרס כלשהו, דמוקרט או רפובליקני. האנשים האלה באו אתמול בסיבה לפגע. אחת, לשנות את הבחירות. לא, סליחה. זה מה ש... אין בן אדם עם שכת בגודקות שהיה מאמין שזה ישנה את תוצאות הבחירות. בוא. להפחיד. היה שם כעס מאוד גדול. להפחיד את הנבחרים שיצביעו בצורה נכונה. אם תראה לי מישהו אחד שחשב שלהיכנס לקפיטול זה ישנה את ההחלטות וטראמפ יישאר נשיא עם הפעולת גרילה הדבילית הזאת של קומץ משוגעים, אז אני מוכן לחתום לך על מה שאתה רוצה. ברור שבאו... למחות. אני כן רוצה ברשותכם להספיק לדבר איתכם גם על היום שאחרי. על ממשל ביידן, על החשש אולי הישראלי שלא יהיה כאן ממשל אוהד כמו ממשל טראמפ. אנחנו רואים כבר עכשיו את המינויים של שורת המינויים של ביידן, היועץ המיועד לביטחון לאומי, ג'ק סליבן, שמחזיק בגישה פייסנית כלפי משטר האייתולות. ראינו את הסנטור היהודי שנבחר, ג'ון אוסוף, שגם הוא היה משתף לא מעט פוסטים של חרמות נגד ישראל, אתר 972. כן, יש איזשהו חשש שהולך לעלות כאן איזשהו ממשל פחות אוהד, אולי יותר מזכיר את ממשל אובמה. אז אני אמרתי בעבר, ואני אמשיך לומר, קודם כל, ג'ו ביידן הוא ג'ו ביידן. לג'ו ביידן יש עשייה ורקורד של 47 שנים בוושינגטון. האהבה שלו והאהדה שלו לישראל זה משהו שהוא לא התחיל אתמול ולא שלשום. הרקורד שלו מדבר בעד עצמו. הוא גם אמר בצורה מאוד בסיסית, בצורה מאוד ברורה, סליחה. וגם אמרו כל אותם אנשים שאמורים לאייש את תפקידי המפתח בכל יחסיה של ארצות הברית מול המזרח התיכון והעולם באופן כללי, שאם אתם כבר מדברים על ישראל, שהנקודה לא תהיה נקודת האחרונה שבה ממשל אובמה יצא שיצא ב-2000 ו-whatever. הגישה הפייסנית, אנחנו לא נחזור לגישה הפייסנית של אובמה כלפי איראן. אנחנו לא באותו עולם. כי ביידן הוא יותר שמרני, יותר מחובר לישראל. כי העולם השתנה. המציאות גם השתנתה, נכון. המציאות במזרח התיכון השתנתה, אוקיי? אנחנו רואים, שוב, אפשר לומר שזה בזכותו של טראמפ, אני אומר שזה בזכותו של ראש הממשלה. חשבתי שתגיד שבאמת לא, זה בזכותו של טראמפ. לא, אני אומר שיש פה מציאות, המציאות היא חדשה במזרח התיכון, המציאות דרך אגב לא נולדה בגלל אהבת ישראל, היא נולדה בגלל דברים אחרים, אבל יש פה מציאות אחרת, כל העולם המתון המוסלמי היום מסתכל על איראן בדיוק באותה משקפת שאנחנו מסתכלים עליה, לכן היום הממשל בארצות הברית גם יסתכל באותה משקפת, ואין לא תהיה פה איזה גלגול אחורה, כמו שאתם אוהבים לומר, כן. של איזשהו מדיניות פייסנית, ומדיניות שהיא תהיה קשה עבור מדינת ישראל. כן. אני לא רואה את זה. יחזירו את התקציב לרשות הפלסטינאית כדי לשלם למשפחות של מחבלים עם דם על הידיים? אין לי מושג. לא, אז זה חלק. אז יורידו את התקציב שאובמה נתן למדינת ישראל אז בזמנו? לא, אז בואו... כן, אמיר, אולי אימור אמיץ שלך, מי הולך להיות הנציג של הרפובליקנים בבחירות 2024? וואי, זה עוד מוקדם. אני יכול להגיד לך שכשטראמפ רץ בפריימריס, הייתי עם כמה חבר'ה ואמרתי להם שטראמפ מתקדם לכיוון. חברים מאוד חזקים מהרפובליקנים בארצות הברית, בדיוק היינו בסיור שם, אף אחד לא ניחש את זה, אז להגיד 4 שנים לפני, אני... מה עם ניקי איילי? אנחנו כולנו מחכים לניקי איילי. אני בהחלט אשמח, אני חושב שיכולה להיות אישה נשיאה ראשונה מדהימה,
גם לארצות הברית וגם למדינת ישראל. כן, טוב, הולך להיות מעניין, אין ספק. אמיר שניידר, איתן קושניר, תודה רבה לשניכם. תודה. אמש שוב תקיפות המיוחסות לישראל, הן באזור דמשק והן בגולן הסורי. לפי דיווחים זרים, המטרות קשורות לאיראן, ויש 3 הרוגים ו-11 פצועים. הבוקר מפציצים האמריקנים שוב חלפו בשמי ישראל כחלק מהמתיחות מול איראן. אנחנו עכשיו איתך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל. באמת שני הדברים האלה קשורים אחד בשני. הבה, טליה, שניהם קשורים. אז קודם נלך לאמש סמוך לשעה 1:30 לאחר חצות. לפי דיווחים של הרשתות בסוריה, מפציצים לטענתם ישראלים, פוגעים בכמה מטרות וביניהם גם בניין רב קומות, שבהם ממוקמים גם משרדים של השלוחות של החיזבאללה בלבנון, וגם של, כלומר, חיזבאללה בלבנון, שהנציגים שלו יושבים שם, וגם משרדים של האיראנים, שידם פשטה בכל נקודה באזור סוריה. והנקודה הזאת הלילה היא שונה מאשר כל התקיפות המיוחסות לישראל בעת האחרונה, שכן הפעם מדובר על משרדים, על מקום שבו מנהלים כל מיני מעבדות, מנוהלות כל מיני פעולות כדי לבדוק את רכיבים הטילים המדויקים. לא מדובר במשלוח של טילים כפי שהיה בפעמים האחרונות, ומי שלא עשה את זה מנסה לאותת לאיראנים, אנחנו רואים הכל, אנחנו יודעים הכל. ואם אתם חושבים שזה תקופת ביניים, תקופת הדמדומים של טראמפ בהמשך לשיחה המרתקת של קודם לבין תחילתו של העידן של ביידן, אנחנו מודיעים לכם שלא כך פני הדברים. ולכן גם היום בפיקודו של מנהל או רמטכ"ל למעשה, או מפקד אזור המרכז היורוקום, ככה זה נקרא, של צבא ארצות הברית ורמטכ"ל צבא ארצות הברית, בכלל בלי הנחיה של טראמפ. אני מוכרח להדגיש את זה כמה וכמה פעמים, מידיעה ברורה שגורמי ביטחון בישראל ובמערב שולחים בפעם השנייה בתוך 24 שעות שני מפציצים מסוג B-52, אותם מפציצים שמסוגלים לשאת גם פצצות גרעיניות, עוברים, חולפים מעל שמי ישראל, להראות גם את הקשר המאוד הדוק, הביטחה הגדולה שזה יכול לעבור דרך ישראל, דרך מדינה נוספת אוהדת במרחב הזה, ואז הם מגיעים לאזור המפרץ הפרסי, לאותה שייטת, אותה נושאת מטוסים אמריקנית. כלומר, נושאת מטוסים אחת שנמצאת במזרח התיכון, נושאת מטוסים נוספת שנמצאת במפרץ הפרסי, וגם גורמים ישראלים, גם כלי שיט ישראלים כאלה ואחרים, לא אפרט אותם, אני מבין שאתם, מניח שאתם מבינים מה, גם הם משייטים גם בשעות אלו מול המפרץ הפרסי. תודה רבה, קובי פינקלר, תודה על העדכון הזה. עכשיו אנחנו איתך, עורך הדין שמחה רוטמן, שלום, ערב טוב. ערב טוב. בצל הסגר הזה, הסגר המסתמן, גם עורכי הדין מבקשים לצמצם את הפעילות בבתי המשפט, מבקשים גם להיות בתעדוף להתחסנות. טוב, תעדוף להתחסנות זה באמת, לדעתי במספרים שלפי מה שדיברתם קודם יהיה קצת יותר קשה לארגן, אבל לגבי סגירת בתי המשפט באמת נוצרה פה איזושהי סיטואציה. אנחנו רגילים, שמענו כל הזמן במערכות הבחירות האחרונות, ראש הממשלה נתניהו מתעסק רק במשפט שלו, נכון? זה הדבר היחיד שמעניין אותו. אנחנו מגלים שזה לא ממש המצב, אנחנו מגלים שיש אולי גורמים אחרים שמתעסקים אך ורק במשפט של נתניהו. כתבי המשפט, כל דיון שיתנהל בשאלה האם גם בתי המשפט יהיו בסגר, כן או לא, ומה יהיו הגדרים, נפתח והסתיים בשאלה איך זה ישפיע על תיקי נתניהו. כן. וגם גנץ אתמול מצייץ, נתניהו אל תדאג, בתי המשפט יישארו פתוחים. כלומר, שיקול הדעת בשאלה האם להעמיד בסיכון ובבעיה לוגיסטית מאוד מורכבת את כל מערכת המשפט ואת עורכי הדין, תלוי בשאלה מה יקרה עם תיק אחד שמתנהל בירושלים עם כל הכבוד וכל החשיבות שלו. לא זה, זה די מגוחך. בסופו של דבר, הייתה מחאה שעלתה מהשטח מראשי המחוזות של לשכת עורכי הדין. עלו ואמרו, לא ייתכן, ותחשבו רק על הסיטואציה של עורך דין, משרד עורכי דין, עורכי דין לא יכולים להגיע כי הילדים שלהם, אין להם מסגרות, אין מעונות, אי אפשר להביא בייביסיטר, אי אפשר שום דבר, אבל הם צריכים לקיים את הדיונים ככתבם וכסדרם, הדבר הזה לא אפשרי. ישבו היום שעות ארוכות, הנהלת בתי המשפט יחד עם השר גנץ, נכון להיום, התרגלנו כבר שזה ניסנקורן, גנץ, ולשכת עורכי הדין, ובסופו של דבר הגיעו למסקנה שכמעט כל הדיונים, וכמעט כל מי שירצה לקבל דחייה, יקבל דחייה, ככל הנראה, חוץ מבנימין נתניהו. אז הנה אנחנו רואים שיש לנו מערכת מסודרת, שכמובן, רק שיקולים ענייניים ותואר השיקולים שעומדים בבסיס החלטתו של גנץ ראינו,
אבל באמת תהיה דחייה כמעט גורפת של דיונים רבים, והשופטים הונחו להתחשב בכל בקשות שיוגשו להם בנושא הזה. כן, ואולי עוד עדכון שלך, איפה עומד עכשיו כל סיפור הדחיות, היועמ"ש, איפה זה עומד עכשיו? טוב, אז האמת היא שלאור ההנחיה של מנהל בתי המשפט שיצאה ממש היום, שאלה מאוד גדולה, האם אולי פרקליטי נתניהו יגישו עוד פעם בקשת דחייה, ויגידו הפעם, לאור ההנחיות החדשות, תתחשבו בנו, יש לנו עובדים בבידוד, יש סגר מאוד קשה, אולי זאת תהיה הסיטואציה, מה גם שמשפט נתניהו מאחד בחדר אחד המון עורכי דין ונאשמים, הן מצד הפרקליטות והן מצד הנאשמים השונים, ולכן גם מבחינת הנחיות הקורונה של חמישה בחלל סגור וכדומה, זה מאוד מאוד מורכב לעשות את זה. כן. אולי השופטים כן יסכימו לדחייה בשביל הדבר הזה. שבליכוד אגב חוזרים ואומרים, החקירות נגד ראש הממשלה אינן חוקיות, חוזרים ואומרים את עכשיו, בנוגע להמצאת האישורים, ככל הידוע לי, לא קיבלתי איזשהו עדכון בזמן האחרון, לא הובאו האישורים. לפרקליטים, למרות שבית המשפט אמר ללא דיחוי לאורך כל היום, אני חייב לומר, לא התעדכנתי בשעה שעתיים האחרונות, אבל לא ראיתי שיצא איזשהו עדכון שהועברו האישורים הללו. היום היה דיון מאוד מאוד ארוך בבית המשפט העליון על השאלה של חומרי החקירה, מה הוא עבר ומה לא עבר, כלומר במידה מסוימת עדיין מתנהל דיון בשאלה מה יעמוד בפני נתניהו ופרקליטיו כשהם צריכים לענות לכתב האישום, ולכן הסיטואציה שצריך לענות לכתב אישום, שלא כל החומרים מול עיניך, וגם האישורים טרם ניתנו, וגם כתב האישום לא ממש תוקן בהתאם להוראות בית המשפט, היא סוגיה מאוד מאוד מורכבת. כן, מעניין מאוד. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, הרמטכ"ל אביב כוכבי קבע כי התנדבות בקהילה או שירות מילואים משמעותי תנאי לקבלת מלגת ממדים ללימודים שמעניקה ללוחמים מרקע סוציו-אקונומי מורכב מלגת לימודים אקדמיים, ומצטרף אלינו עכשיו רועי מחפוד ממובילי מחאת הלוחמים המשוחררים. שלום, ערב טוב. שלוש. ספר לי איפה עד עכשיו, מה היו תנאי הקבלה למלגה ואיפה זה נמצא עכשיו? אבל נתחיל לסוף. עד עכשיו תנאי קבלה למלגה היו שירות מלא בצבא הגנה לישראל. אוקיי, יש לנו בעיה עם הסאונד, אז אנחנו ננסה להגיע אליך מאוחר יותר. אנחנו עוברים עכשיו לעניין הבא. בעקבות הסגר תיסגר גם מערכת החינוך, אבל מערכת החינוך המיוחד אמורה להישאר פתוחה. בכל זאת, בהסתדרות המורים מאיימים בהשבתה. מצטרפת אלינו עכשיו שירלי פינטו, מנכ"לית וויקן לקידום אנשים עם מוגבלויות. שלום וערב טוב. ותתרגם אותך ליאת, שנמצאת כאן יחד איתך. מה את חושבת על הרצון הזה של הסתדרות המורים להשבית את מערכת החינוך? מערכת החינוך המיוחד שיצאנו בסגר הראשון, היא הושבתה ביחד עם מערכת החינוך הכללית, וברגע שהיא הושבתה ראינו את ההשפעה שלה ואת הפגיעה שלה בילדים. בעצם ההשבתה של המערכת גרמה לרגרסיה בהתנהגות של הילדים, כל ילד מגיב אחרת, הטיפולים שהם היו צריכים לקבל, פערים שהצטברו, אגרסיביות, רגרסיה והתכנסות בתוך עצמם בכל התקופה הזאת. בסגר השני באמת השכילו להחריג את מערכת החינוך, ועכשיו לצערי באמת מאיימים על ההשבתה. אני מבינה את מורים לחינוך המיוחד, שבאמת הבריאות שלהם מאוד חשובה לנו, ואני חושבת שהילדים פה הם נמצאים באמצע, והממשלה חייבת לפתור את הנושא הזה. הסתדרות המורים, הממשלה חייבים לשבת, להגיע להסכמות, לפתרונות לא חסר. יש המון פתרונות שאפשר למצוא, צריך לשבת, לדון על הדברים, ובאמת להגיע לפתור את המצב הזה, לתת חיסונים למורים כמה שיותר מוקדם. כן, כשאת באמת מדברת על הנזק הגדול, על הרגרסיה, על כל מה שהילדים הללו חווים מההישארות הזו בבית, יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, לא מבינה את זה, לא מבינה שהיא גורמת נזק, שהיא אומרת למורים בחינוך המיוחד, יישארו בבית אם אתם חוששים לבריאותכם? יפה בן דוד, המכתב שהיא פרסמה, היא לא ציינה באמת המכתב את הצד של ההורים, שהיא רואה ומבינה את ההורים ואת הילדים. כמובן שהיא מייצגת את המורים וצריך להבין אותם ומייצגת אותם,
וכמובן את סכנת החשיפה, אבל צריך להבין שיש פה עוד צד שנפגש, שנמצא בעצם באמצע. אני אמא לילד בחינוך המיוחד, אני מבינה מאוד את הצד של הצוות, אבל למטבע הזה יש שני צדדים, גם להורים וגם הילדים וגם הצוות. צריך לשבת, להגיע להסכמות, לתת חיסונים למורים ולהסתכל על הצד הכי טוב בשביל הילדים. כן. איך פותרים את הדבר הזה? כי עושה רושם שמערכת החינוך, שבעצם מושתתת על הסתדרות המורים, ששולטת בכל מה שקורה כאן, גם כשרוצים לסגור את בתי הספר, הם נעמדים על הרגליים האחוריות. אגב, היום הוכרע שהם יקבלו חיסונים בתיעדוף. אולי זה מה שיפתור את המשבר? באמת, אני שמחה, ממש בדרך לפה, לפני שעה קלה, ראיתי שראש הממשלה באמת הודיע שיחד עם שר הביטחון גנץ, שהם הולכים לחסן את המורים. היום בבוקר, אתמול, היו המון חיסונים שנזרקו לפח בגלל שלא השתמשו בהם. אני לא מבינה איך לא עשו תיעדוף אחר. לפני שזורקים לפח, להציע לצוותי ההוראה, לצוותי ההוראה של החינוך המיוחד במיוחד, לחסן אותם כמה שיותר מהר. אני חושבת שפתרונות באמת לא חסר. זה עניין של רצון ותיעדוף של הממשלה, את מערכת החינוך בראש סדר העדיפויות שלה. צריך לראות את מערכת החינוך, החינוך המיוחד, לשים אותם בפרונט, זה הילדים של כולנו, אי אפשר להגיע למצב הזה. אנחנו לא יכולים להגיע למצב של איומים והשבתות, זה מיותר, הילדים נפגעים, נמצאים פה באמצע, והחינוך הכי חשוב עכשיו, במיוחד החינוך המיוחד, וחייבים להפעיל אותו. כן, כשמעניין אותי גם לשאול אותך, את אומרת שאת אימא לילד בחינוך המיוחד, אנחנו רואים את העלייה בתחלואה, ונכנסים בעצם לסגר, יש לך את הדילמה אם לשלוח אותו למסגרות או להשאיר אותו בבית? הדילמה הזאת באמת קיימת, בתור אימא הרבה פעמים אני רואה את התחלואה, גם בגן פה ליד ושם ליד, שם נסגר, ראו בבידוד, זה מצד אחד. מצד שני אני מסתכלת על טובת הילד, להשאיר אותו בבית, הוא ייפגע, ולקחת אותו למסגרת שלו, מה הוא ירוויח, הוא יראה את החברים שלו, הוא יקבל את הטיפולים שהוא צריך לקבל, וזה יותר חזק לדעתי. ולכן אני קוראת פה ביחד איתך ועם הצופים בבית, כל אדם, תשמרו על ההנחיות ותיתנו למורים את התיעדוף בחיסונים. בימים הקרובים, באמת, תוך כמה ימים אפשר לחסן את כל צוות ההוראה, מבצע חיסונים ענק, וכל מערכת החינוך תהיה מחוסנת, זה לא בעיה. בשבוע חיסנו 1,000,000 איש, אפשר לעשות את זה גם בחינוך וגם בחינוך המיוחד. כן, אין ספק. שירלי פינטו, מנכ"לית וויקן לקידום אנשים עם מוגבלויות, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה גם לך ליאת שתרגמת אותה. אנחנו עוברים לעניין הבא. מפקד מחוז ירושלים, דורון ידיד, פורש מהמשטרה. עזיבתו של ידיד מצטרפת לגל פרישות על רקע בחירתו של קובי שבתאי. ג'וש בריינר, כתב משטרה הארץ, שלום, ערב טוב. אהלן, מה שלומך? אנחנו בסדר גמור, יש הרבה מאוכזבים בקרב שורות המשטרה מהמינוי הזה. נכון, אנחנו רואים מאז בחירתו של קובי שבתאי לתפקיד ממלא מקום מפכ"ל המשטרה, כזכור, הממשלה טרם אישרה את מינוי הקבע של שבתאי לתפקיד. גל של פרישות במשטרה, ראינו את זה כבר עם בחירתו של שבתאי, כבר פרשו על שני ניצבים, ולמעשה השבוע פרש גם סגן המפכ"ל ניצב אלון עשור, והיום הודיע מפקד מחוז ירושלים ניצב דורון ידיד, שהיה במוקד תשומת הלב הציבורית בשנה האחרונה בעקבות המחאות בבלפור. ניצב דורון ידיד מודיע שהוא פורש מהמשטרה אחרי שכמעט 40 שנה בשירות המשטרה. אין ספק ניצב בעל ניסיון כזה שכבר קיים במספר תפקידים בכירים במשטרה שפורש, זה בהחלט טלטלה משמעותית עבור המשטרה. ועכשיו קובי שבתאי למעשה יצטרך למנות שורה של אנשים, צמרת חדשה משלו, וברור שהעזיבה של ידיד באה על רקע אי בחירתו לתפקיד מפכ"ל המשטרה. כן, להערכתך יירגעו הרוחות או גל העזיבות הזה בינתיים במשטרה? אני מעריך שאנחנו נשמע על עוד כמה פורשים מאוכזבים, גם צריך להגיד מטבע הדברים, כשאנשים לא מקודמים בארגונים היררכיים הם לרוב עוזבים, זה משהו שהוא די טבעי, אבל אין ספק שהעזיבה של ידיד היא מאוד מאוד משמעותית למשטרה. ניצב ידיד היה בעל הניסיון הרב ביותר מסגל הפיקוד הקיים בשירות של הארגון הזה, אדם שהיה במוקד תשומת הלב הציבורית, ואין ספק שהוא אחד האנשים המשמעותיים ביותר שמשלמים את המחיר של המחאות בבלפור. הוא היה ממש אויב של המפגינים נגד ראש הממשלה, בעקבות היד הנוקשה, צריך לומר, שהפעילה משטרת מחוז ירושלים נגד המפגינים, והעזיבה שלו בהחלט היא מכה משמעותית לצמרת הפיקודית במשטרה. בעניין המחאות, אני מעריך שאנחנו נראה את המשך המחאות בירושלים, בעיקר בקרב פעילי הימין, על רקע מותו של אוביה סנדק, המשך הפעילות מול מעון ראש הממשלה, של הפעילים הקבועים שם. עכשיו זה כבר לא יהיה בעיה של ידיד, אלא בעיה של
יורי שלו. כן, היום באמת אנחנו רואים את אותו מיצג שערכו שם חבריו של אוביה סנדק בחיקר דיזינגוף בתל אביב, היא נצבעה בדם. איפה באמת עומדת כרגע החקירה הזו? תראי, קצת מכוחך בכלל שפתחו פה בחקירה, אירוע מחאה מאוד מאוד לגיטימי, אנשים שכואב להם באים לזעוק את זעקתם, לא מפעילים שום אלימות, סך הכל צובעים את... את מי המזרקה בכיכר דיזינגוף בצבע אדום, כמחאה על התנהלות גורמי החקירה במותו של אוביה סנדק. לא הייתי תולה הרבה תקוות בחקירה הזאת, בכלל כל שקל וכל שנייה שהמשטרה משקיעה בחקירה הזאת, פשוט בזבוז של משאבי ציבור. אני לא מעריך שאנחנו נשמע על איזושהי התפתחות בחקירה הזאת, שאני מניח שתיסגר כלעומת שהיא באה. כן, ג'וש בריינר, כתב הארץ, תודה רבה לך, תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, הרמטכ"ל אביב כוכבי כאמור קבע כי התנדבות בקהילה או שירות מילואים משמעותי יהיה תנאי לקבלת מלגת ממדים ללימודים שמעניקה ללוחמים מרקע סוציו-אקונומי מורכב מלגת לימודים אקדמיים, ומצטרף אלינו האירועי מחפוד ממובילי מחאת הלוחמים המשוחררים. אני מקווה שעכשיו אנחנו נוכל לשמוע אותך היטב. ערב טוב. אז רועי, ספר לנו על המאבק שלכם. אוקיי, אנחנו ננסה, סליחה רועי, אני מצטערת שאנחנו עוצרים אותך, ננסה לשפר שם את הסאונד, אולי שיסגרו שם את הסאונד מצלמה שם בשטח, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אולי הרגע לא חיכיתם כל התוכנית, איך לשרוד את הסגר כשאין מספרות, כשאי אפשר לדאוג לשיער, ואולי גם נשמע קצת מה עובר על הספרים בתקופה הזו. שלום לדודו כהן. שלום ליטל שמש, ערב טוב. ערב טוב לך. אולי לפני שניגע בעצות שיש לך לתת לעוקבים שלנו, נספר לצופים, אתה תחת ידיך מספר לא מעט ידוענים, הילד שקד, נועם פתחי, ועוד ועוד, נכון? כן, שר המשפטים ניסנקורן, דובר צהל לשעבר, אונן מנליס, אורית פרקש, מבקרת אותנו. מדהים, מדהים. ואני צריכה גם לספר שנועם פתחי גם אותי הביא לספר אצלך פעם אחת. איך זה כובד האחריות לגעת בשיער של כל כך הרבה אנשים מוכרים? זה מדהים, וכל בן אדם אצלי הוא איש גדול. מדהים, מדהים. והייתה לכם באמת תקופה לא פשוטה, ובשל הקורונה החלטתם לעבור מהמספרה לקבל אנשים בבית. איך זה עובד אצלכם עכשיו? אנשים עדיין מגיעים? לא בתקופת הסגר. כן, ברור. אבל כן, אנשים החלטנו לעבוד בבית בגלל שנאלצנו לסגור בגלל כל הסגרים האלה, וגם שלא התחשבו בנו מבחינה, לא הגיעו עוד להחלטה במדינה, מה עושים איתנו עם הסחירויות, עם כל ההוצאות שקיימות, ומצד אחד אנחנו לא עובדים, אין לנו איך להתפרנס, מצד שני דורשים מאיתנו לשלם את כל ההוצאות. זה מביא אותך למצב שאתה מתחיל לייצר כל מיני דרכים להתפרנס, פשוט אתה לא יודע מה לעשות. כן, ואתה צריך לומר, מנהל את המספרה הזו יחד עם אשתך, ועברתם לעבוד למעשה מהבית, והלקוחות, שוב, לא בתקופה של סגר, ממשיכים להגיע כרגיל? חלק מגיעים, פשוט עבדתי אז בתקופה, עבדתי באזור ההייטק, ומה שקרה זה שההייטק נכנס למצב של עבודה מהבית, ורוב האנשים גרים חוץ לתל אביב, וחלקם יחזירו את המכוניות של הליסינג ושל הכל, אז כך שאין להם איך להגיע.
חלקם פותרו, ואולי המצב הכלכלי שלהם קצת אולי לא מאשר להם להגיע למספרה, אתה יודע, צריכים לדאוג קודם לילדים ולהוצאות שבבית. כן. כן, בהחלט תקופה לא, לא, לא פשוטה, אבל בואו ננסה אולי למצוא קצת אור באפלה. אנחנו נכנסים עכשיו לשבועיים של סגר, אולי אפילו יותר. אני חושבת שאחד התחומים שהכי מטרידים את האנשים זה איך לשרוד בלי שיש את מעצב השיער, בלי שיש את הקוסמטיקאית. אז בואו תן לצופים שלנו ככה כמה טיפים, איך אפשר בכל זאת בבית לתחזק את עצמנו. אז בואי נתחיל קודם כל בקטע של נפח, שכביכול בן אדם לא, בחורה לא עושה פן או לא עושה זה. אז יש איזו שיטה מסוימת שאת אוספת את השיער לקוקו. קוקו מתוח, אבל שהוא ממש על ה... ממש כמעט יושב על הצוואר, עם גומיה. כן. ומייבשת עם פן מלמעלה. אם את רוצה שיצא לך איזה גל בשיער, והשיער שלך הוא מעט ארוך, אז אפשר לשים שתי גומיות, זאת אומרת גם גומי אחד בתחילת השיער וגם גומי אחד בסוף השיער, ואז היא ייצר איזשהו גל מסוים. אפשר לעשות מה שפעם היה נקרא בואגלה, שכביכול מסרקים, או כביכול מגלגלים את כל השיער על הראש בצד אחד, מייבשים, והופכים את זה ומייבשים את זה לצד השני. כן, אני מניחה גם שהייתה עלייה ממש בהחלקות שיער, בכל הדברים האלה, כדי שאנשים לא יצטרכו, או יצטרכו פחות להיות משועבדים לפנים במהלך השנה האחרונה, נכון? היו החלקות שיער, אבל את יודעת, לא, עוד אין מספיק רישיונות לעשות את הדברים האלה, ואנחנו כביכול לא מתעסקים יותר, כאילו לא מתעסקים עם החלקות. מתעסקים עם דברים אחרים שמורידים נפח לשיער. כן. אז משתדלים לא לפגוע בשיער. כן, משתדלים, ואנחנו באמת נאחל לך, דודו, להצליח לשרוד את התקופה הלא פשוטה הזו. מה אתם מתכננים לעשות בשבועיים האלה? יושבים, אין מה לעשות, מנסים להיות יצירתיים, אני פשוט לא יודע, אני מקווה שיעבור איזה חוק, ובאמת יתחשבו בנו. את יודעת, קצת, יש לי איזה, קצת איזה טענה קטנה, אם אפשר להגיד אותה. בטח, בטח. זאת אומרת שברשתות השיווק מטיילים באולם סגור כל כך הרבה אנשים, ואנחנו כספרים יכולים לקבל אחד על אחד, ולהיות עם מסכות, ובמילא אנחנו מאחורי הלקוח. ואם באמת היו טיפה, את יודעת, מגדילים ראש וחושבים, כאילו, איך, וככה היו אלפי, כשיש אלפי ספרים, אז אלפי משפחות היו יכולות להתפרנס, וגם אנשים, לא, נשים כביכול היו יותר מרוצות, כי הם כן. היו מרגישות טיפה יותר טוב עם עצמן בתקופה יותר יפות עם עצמן. כן. בסדר גמור, מקווה שהקריאה הזו תישמע. דודו כהן, תודה רבה לך, תמשיך לספר כמו שאתה יודע, ולגייס עוד ידוענים אליך שם למספרה, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לך, ליטל, ערב טוב לכולם, בהצלחה. כן, תודה. איש מקסים, עכשיו לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר לסוף השבוע, גם בימים הקרובים לא צפוי לרדת גשם, והטמפרטורות ימשיכו לעלות, יהיה חם ויבש לפחות עד תחילת השבוע הבא, מדובר בשיא שלילי ברצף הימים היבשים בחורף. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו ריקלין ושוט, המשך צפייה נעימה, סוף שבוע נעים ושבת שלום.